הכל מתחיל ונגמר באנשים. אם אתם מתעסקים באיזושהי צורה בהשפעה, מכירות, ניהול או שכנוע, אתם יודעים שבסופו של דבר מדובר בלגרום לאנשים להאמין במשהו. אני נטע ברסלר, אני אומן מחשבות. ביומיום שלי אני מופיע בארץ ובעולם עם אשליות פסיכולוגיות. אני גורם לאנשים להאמין בדברים שהכי קשה להאמין בהם. מה שאני עושה זה מסע ומתן עם אמונות. בסך הכל צריך להבין את התבניות המחשבתיות של אנשים. רק דרך התבניות האלה אני גורם לקהל להאמין לאשליות שלי. אם אתם מתעסקים עם אנשים, אתם חייבים לדעת מה מניע את המחשבה שלהם. אתם לא יכולים להרשות לעצמכם לא ללמוד איך עובדת תשומת הלב של אנשים, או איך היא משפיעה על האמונות שלהם. ובעיקר, אתם פשוט צריכים לדעת איך לגרום לאנשים להגיד כן. ההרצאה עובדת בשיטה פשוטה. נראה קסם, נלמד איך הוא עובד, נלמד למה הוא עובד ברמה הפסיכולוגית, ואז נלמד איך ליישם את אותם עקרונות בעולמות אחרים. אתם תגלו שזה לגמרי שונה ממה שחשבתם.